טוב, אז זה הקרוז הראשון שאני עושה. גיטה אמרה לי, בואי תנסי קרוז, אני תמיד רגילה לצאת לחול וטיסה. ואמרתי, יאללה, בואי ננסה. עכשיו, ממש כאילו אהבתי את הקונספט הזה שאת מגיעה לפה ואין, קודם כל, כאילו לא התחברנו לאינטרנט, אז את מנותקת מהעולם החיצון, ממש אין הפרעות, אי אפשר לשלוח לי הודעות, אני לא מתערבבת עם החיי היום-יום שלי, אז כאילו זה ניתוק מוחלט. ומה שעוד אהבתי פה זה שזה סטייל של מי שרוצה לבוא ולהירגע, כאילו האווירה פה היא מאוד מאוד רגועה, אין פה כזה, יש מסיבת בריכה וכאלה, אבל אין מסיבות עכשיו, זה לא, הקהל פה רובו הוא לא קהל ממש צעיר, יש פה גם מבוגרים, יש פה קצת צעירים, קצת ילדים, אבל לרוב זה כזה חופשה שהיא יותר נינוחה, יותר רגועה, ואהבתי את זה, זה ממש כזה שנייה, עצרה וידאו.